פוליטית. שר החקלאות עודד פורר, ישראל ביתנו, שלום. שלום רב. במתח לקראת ההחלטה שתצא מכפר קאסם הערב? לא, אני באמת חושב שיש פה הרבה מאוד אירועים פוליטיים שמלווים אותנו כבר בשנה האחרונה. וגם הממשלה הזו למודת ניסיון. אנחנו אם היית שואל אותי בעשרה במאי 2021, בדיוק לפני שנה, האם הממשלה הזו תקום, אתה לא היית מאמר כנראה שהיא תקום, ועובדה שהיא קמה עם כל הקשיים. אחר כך אמרו לנו שהיא לא תעביר תקציב, היא העבירה תקציב. אז אתה אומר, רעם לא תפרוש מהקואליציה, לשם אתה מסובב? אני חושב שאנחנו, הקואליציה הזו, תדע לשמר את מעמדה, להמשיך להתנהל, וגם להעביר את תקציב 2023. הפוליטיקה מטבע הדברים, הצדדים מושכים כל אחד לכיוונו, זו ממשלה מורכבת, זו ממשלת אחדות עם הרבה מאוד קצוות, אבל כפי שהצלחנו להעביר תקציב, ואני חייב לומר תקציב מהפכני בשנה הזו, נצליח גם את התקציב של השנה הבאה להעביר. שר פורר, יכול להיות שאתה אופטימי בקשר לשלמות הקואליציה, כי בכל זאת מתנהלים שיחות עם יהדות התורה, החרם של ישראל ביתנו על כניסת יהדות התורה לקואליציה הוא שר? אין פה חרמות, אנחנו אגב מעולם לא עסקנו בחרמות, אז זה, יש פה שאלה. בית ליברמן, שר האוצר, אמר במפורש, חצי שנה נדמה לי הוא אמר אז, אין מה לדבר איתם בכלל, או שנה, לא זוכר. אנחנו קודם כל התחייבנו לציבור הבוחרים שנקים ממשלה אחרת, נחליף את העומד בראש הממשלה, עשינו את זה, אמרנו שהממשלה הזו תקום בלי ש"ס ויהדות התורה, שרצינו באמת לייצר מצב שבו אפשר להוביל רפורמות שעם ש"ס ויהדות התורה אפשר להוביל אותם, אין מה לעשות. יפה, אז עכשיו זה כבר כן אפשרי? גם כשאתה מסתכל על תקציב המדינה, גם כשאתה מסתכל על החקיקה שהעברנו ונעביר, ברור לחלוטין. ושואל אותך, אני מציע שפשוט אולי תעלה את חבר הכנסת גפני, או את חבר כנסת אחר מסיעתך לשעבר, שאל אותם, האם הם מתכננים לתמוך בחוק הגיוס, האם הם מתכננים לתמוך בחקיקה הליברלית שאותה הקואליציה הזאת מקדמת? זה נראה לי השאלות. אבל עד שהם יעלו, אני שואל אותך עכשיו, אני אומר חשוב. כן, אור ירוק להכניס אותם לקואליציה או לא? השאלות הן לא אישיות. השאלות הן... לא הבנתי, לא אישיות, אבל אתם אמרתם את זה בפורש. לא, אמרנו, לכתחילה בכלל לא הייתה אופציה כזו, מכיוון שההתנגדויות שלהם לכל הנושאים שאנחנו רוצים לקדם. ככל שהנושאים האלה מתקדמים, מבחינתי, אז זה באמת, אני אומר, לי מה שחשוב זה חוק הגיוס, חשוב לנו הרפורמה שאנחנו עושים בכשרות, חשוב לנו הרפורמה... אז אתה אומר, כרגע אין מקום לכניסת יהדות התורה לקואליציה. אני אומר לך בצורה הברורה ביותר, ככל שמישהו רוצה לקבל את קווי היסוד של הממשלה הזאת על עקרונותיהם הליברליים, תפדל. אבל עודד פורר, אתה מדבר כאילו אתם בעמדה של כוח, אני מזכיר לך, אין לכם רוב בכנסת, אתה מדבר על להעביר את התקציב הבא, איך תעשו את זה בלי רוב? קודם כל יש לנו רוב בכנסת, רוב בכנסת הוא לא חייב להיות רוב של 61. להעביר תקציב? גם לתקציב? כן. גם לתקציב, תקציב שנתי, אין שום בעיה להעביר אותו לשנה אחת, לתקציב 2023. עברת חקיקה, גם היא בשוטף, אפשר להעביר אותה ברוב של 2-1, ומספיק. והכנסת הזאת היא כנסת מורכבת. אנחנו אחרי מציאות שבה במדינת ישראל בילתה את השלוש שנים האחרונות שלה עם, שנתיים האחרונות שלה עם איזה, ארבע מערכות בחירות בשנתיים. סוף סוף הייתה לנו שנה של עבודה עם תקציב מדינה אחרי הרבה מאוד זמן. ואם יש משהו שאני בטוח שמדינת ישראל ואזרחי ישראל יודעים שהם לא צריכים, הם לא זקוקים לעוד מערכת בחירות. וכמו שאני מבין זה, ואזרחי ישראל מבינים את זה, גם כלל חברי הכנסת שיושבים בכנסת, ואני אומר לך גם מהאופוזיציה, גם הם מבינים את זה. וגם הם, רובם, למעט אחד שעומד בראשות האופוזיציה, לא רוצים לפזר את הכנסת וללכת לבחירות, ולכן... הם דווקא אומרים שיש פורשים אופציונליים נוסף על סילמן שבדרך, אתמול מירי רגב אמרה שיש שיחות עם ימינה, עם תקווה חדשה, עם אחרים. תשמע, אני מציע שתשאל אולי מה הם הבטיחו לסילמן בשיחות. שאלנו אותה אגב את מירי רגב, היא אומרת, אני לא מכירה שירים, אתה אומר שיש? מה אתה מכיר, מה אתה יודע? אני יודע, אני מכיר דבר אחד, אני מכיר שיש רשימה ארוכה של הבטחות שנתן בנימין נתניהו לתפקידים שונים ומשונים לכל מיני אנשים. אני יודע איפה ההבטחות האלה נמצאות וכמה מהן קוימו. ממשה פייגלין כשר בכיר בקואליציה ועד לרפי איתן שהבטיחו לו שבכל מקרה הוא יהיה שר בכל ממשלה שלו תקום. לא, בסדר, זה בעבר, אבל מה עכשיו? תן לנו הבטחות שאתה מכיר מעכשיו. אז אני אומר, ההבטחות האלה הן שוות בדיוק את אותו דבר. לכן אני גם מצד האופוזיציה הייתי אומר להם, תבדקו טוב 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 מה קורה אצלכם, כי אף אחד, אני אומר לך, אף אחד למעט
מי שעומד ברשות האופוזיציה לא באמת רוצה לפזר את הכנסת הזו, ולכן הערכה שלי באופן די מובה, שהכנסת לא תתפזר, לא רק שלא תתפזר, אנחנו גם נעביר את תקציב 2023, שר האוצר יציג אותו בקרוב בממשלה, ואני מקווה שהוא גם יעבור בהקדם. הלכת להגיד מזל טוב לגפני, יום הולדת 70 שנה, יאיר לפיד היה, מאיר כהן היה. אני חייב לומר שבאותו יום יצאתי מהכנסת לטקס של יום הניצחון על גרמניה הנאצית, ציינו את זה, וגם עכשיו היום בישיבה מיוחדת של הכנסת, אם הייתי בכנסת הייתי הולך ואומר לו מזל טוב בהחלט, אני ישבתי איתו בוועדת כספים הרבה מאוד שנים, בכל המחלוקות בסופו של דבר, אתה יודע את זה היטב יגאל, מעבר לכל הוויכוחים העקרוניים, אנחנו בני אדם, טוב, אנחנו רוצים לדבר איתך. בכנסת הייתי מברך אותו בשמחה. יפה, אנחנו רוצים לדבר איתך גם על הרפורמה, רפורמת הלולים, אבל בהקשר הזה, עוד מוקש אחד שממתים לכן, מתוך כחול לבן, יושב ראש ועדת הכלכלה, חבר הכנסת מיכאל ביטון, שדיבר כאן אצלנו אתמול, הוא אומר, אנחנו לא בכיס, אני לא... יהיה לקואליציה חיים קשים בוועדה שלי, בוועדות בכלל במליאה. הוא לא יצביע. ואמרת את זה בעדינות, הוא אמר, אני לא אצביע עם הקואליציה. אני, מעבר לידידות שיש לי עם חבר הכנסת מיכאל ביטון וגם להערכה, אנחנו עובדים בשיתוף פעולה כבר קרוב לשנה בתוך הקואליציה או בוועדת הכלכלה. עמדותינו לא בהכרח זהות בהרבה מאוד דברים, אז אנחנו מצליחים להגיע לעמק השווה. אני חייב לומר שהרפורמה בחקלאות היא נדרשת. בוודאי כשאנחנו מסתכלים על הנושא של רווחת העוף והפיכת הלולים הישנים, אלה שעדיין עובדים בשיטות של גידול של שנות ה-50 ללולים שמתאימים לשנת 2022. אתה יודע, היום, במקרה, מתוך שבוע דוח מבקר המדינה, כן? היום פורסם דוח מבקר המדינה שאומר אחד לאחד את הדברים שאותם אני זועק כבר חודשים ארוכים. אז אני אגיד אותם רגע בקצרה. הדבר הזה הוא נדרש לטובת אזרחי ישראל קודם כל. אז המבקר מצא ש-91% מהלולים בישראל אין להם רישיון עסק, 94% רוב מוחלט מהלולים הם לולי כלובים, צפופים מאוד. המבקר אומר, בתנאים כאלה, מחלות זה רק עניין של זמן. אתה מנסה לקדם תקנות ש, איך אומרים, יפתרו את הצפיפות הזאת, אבל הלולים... ובכל זאת לעבור לאיזה עולם מודרני, בכל משהו. נכון, אבל הלולנים לא מאוד אוהבים את זה. כך זה נשמע הבוקר בוועדת החינוך שעוסקת גם בענייני צער בעלי חיים. ככה התייחסו אליך, הנה קטע. אתה לא מכבד אותו, אבל אתה לא מכבד אותו. בבקשה חברים, אני מבקשת בלי התפרצות. אני מבקשת להוציא בבקשה גם כן עד ו-50. תעשי את המפתחות ושתפטר. אתה פוטל של ליברמן. בבקשה להוציא. שמעת? אתה פוטל של ליברמן. אלי, תעזור לו בבקשה. זה בושה שההורים שלי צריכים להתחלל לפרנסה שלהם. זה בושה. אני מבין שזה ברוך לגזיאל אולן ממושב אבן מנחם שקרא לעברך את הדברים הללו. כן, תשמע, אני לא שופט אף אחד, בוודאי לא בשעת כעסו. אני מבין שכשנעשה שינוי, השינוי הזה לא תמיד לרוחם, בוודאי לא של אלה שצריכים אולי לעשות את השינוי הזה, וגם עקבו אותו שנים ארוכות. צריך לזכור שההנחיות של הווטרינר של משרד החקלאות בנושא הזה של תקנות איך צריכים להיראות לולים במדינת ישראל, מתרוצצות כבר משנת 2009, עם מחויבויות חוזרות ונשנות, והמצב לא השתנה. מה לעשות? אני הגעתי ואמרתי, ואני אומר את זה גם בתוך החדר וגם מחוץ לחדר, לכל נציגי הענף שאני יושב איתם, אני אומר להם, את השינוי הזה מבצע. הוא חייב לצאת לדרך, הוא יוצא לדרך. אני הצעתי להם, בואו ותצטרפו, אני חושב שגם מגיע ואפשר לפצות את מי שנקרא בתוך העניין. אבל הם אומרים, אין לנו בעיה. אולי בכל זאת צריך לעשות את זה בהדרגה, השרפור. אז זה נעשה בהדרגה, יגאל. אני ראיתי למשל... יותר מדי בהדרגה, 10 שנים. שנייה, שבנה לול לפני שנה וחצי, נכון, לא לפי ההוראות שלכם של היום, אבל הוא השקיע שם כמה מיליוני שקלים, ואם אני מבין נכון, פשוט הכל הולך לתמיון. לא, אז אתה לא מבין נכון. הלול הזה מאוכלס, אגב, הוא לא אוכלס בגלל התעקשות שהייתה למועצת הלול בזמנו כשאושרו התקנות ועדת הכלכלה, גם את זה תיקנו והקשרנו את אותו אפלוס, גם אם זה יצריך שינוי תקנות, באתי עוד הפעם ושיניתי תקנות כדי לאפשר לכל הלולים החדשים האלה כן להחלף את הלולים, ויותר מזה אני אומר לך, גם בהוראות המעבר שקבענו בתקנות שהונחו לפתחה של ועדת החינוך, ללול שעמד בתנאים הווטרינריים, אני קודם כל מדגיש את התנאים הווטרינריים, צריך, אני לא יודע כמה המאזינות והמאזינים רוצים להיכנס לזה, אבל יש תנאים וטרינריים שמשמעותם זה בטיחות ביולוגית כדי שלא תהיינה מחלות. ברור, זה אתה, כל האוכל ביצים, כל הריקול שאנחנו שומעים עכשיו, ודאי שהמאזינים רוצים לשמוע. שר החקלאות, אתה אוכל ביצים תוצרת ישראל? אני אוכל ביצים תוצרת ישראל, והביצים שמשווקות בסופו של יום הן בטוחות. יחד עם זאת, צריך לזכור שכמו שקבע מבקר המדינה, למעלה מ-90% מהלולים במדינת ישראל
לא עומדים בתקנות השירותים הווטרינריים. ולדבר הזה גם מעלה את הסיכון, אנחנו רואים את זה גם בביקורות שאנחנו עושים, ויותר מזה, גם סיכון של התפרצות שפעת עופות, שחווינו אותה בחורף האחרון. כל מה שהתראינו והתריעו קרה לצערי, ולכן אמרתי דבר מאוד פשוט. אחד, יש תהליך שכבר איגרת שפורסמה על ידי השירותים הווטרינריים לפני מספר שנים, אני עומד עליה, הלולים יהיו חייבים להיות לולים שעומדים בתקנות של אבל הם אומרים, תנו לנו קרקע, תנו לנו רגע, כסף. רגע, שתיים, אני גם רוצה שלולים חדשים שנבנים ייבנו כלולים ללא כלובים, כאלה שגם דואגים לרווחת העוף. אגב, כפי שקורה בכל המדינות המתקדמות, לשם אני רוצה ללכת. לצערי, כמובן, שכל אחד שהיום מחזיק את הנכס הזה, רק הוא יכול לגדל עופות להטלה, רק הוא יכול למכור ביצים. אומר, בשביל אני אעשה את השינוי? לא רוצה לעשות שינוי, אני רוצה להישאר באותו מצב. ואני אומר, חברים, אין מה לעשות, השינוי הזה יוצא לדרך, תרצו לעשות אותו בהסכמה, אשמח לעשות אותו בהסכמה. אם לא, לא תהיה לנו פה ברירה, כי קודם כל אנחנו מחויבים לבריאות של אזרחי ישראל, ולכך שהמזון שאנחנו צורכים יהיה מזון שגדל בתנאים, כפי שצריך להיות. אנחנו גם מחויבים לפרנסתם של הלולנים. חד משמעית, איגל, ואני אומר לך עוד הפעם, גם בתוכנית שאני הבאתי, ולצערי, הם לא מוכנים לדון עליה, לא בגלל עניין הפרנסה, כי הם רוצים להשאיר את המצב הקיים. נתנו שם פיצוי, ונתנו את האפשרות, ונתנו גם את מענקי ההשקעות, אבל מי שרוצה להשאיר את המצב הקיים, כמובן, שלא ירצה להגיע לשום הסכם. אני מקווה, אני גם הולך להיפגש איתם שוב בתחילת השבוע. השר פורר, שאלה אחרונה לסיום, אבל ב-30 שניות, איך איווט ליברמן שותק לכל הסיסמאות האלה של רעם, ומועצת השורה, ו... מה קרה לאיווט ליברמן? אני חייב לומר לך, אני לא יודע איזה סיסמאות, אני מסתכל על המעשים של הממשלה הזאת במלחמה בפשיעה במגזר הערבי, בכל הנושא הביטחוני, גם מבחינת סיכול פיגועים, וגם מבחינת הריסת בתי מחבלים, אנחנו עושים דברים שלא נעשו מעולם. שר החקלאות עודד פורר, תודה רבה לך. תודה, שיהיה יום טוב. גם לך.